ניסיונות באוכל, האם זה אמיתי או מזויף? נגלה בהמשך. יש לי חנות, אינסטגרם ודיסקורד, כשרואים למטה אתם יודעים מה לעשות. אתם בטח מכירים את הערוץ הזה, קוראים לזה בלוסם, ערוץ ענק עם מיליונים של רישומים. מיליונים. שמראה איך לעשות בישולים מהירים, חמודים ולטטש. אפצ'י. אפצ'י לרון. לבריאות. הם עשו סרטון. האם אוכל כמו גבינה זה אמיתי או מזויף? ראינו גם הרבה יוטוברים שעושים את זה. יא, אז ניסיונות כאלה על כל מיני מוצרים, אז בחרנו כמה מוצרים ונעשה ניסיונות. וגם אנחנו רוצים לעשות את זה כי זה נשמע כיף. ניסיונות זה כיף. קפץ בפינה איזה סרטון של ערוץ How Do You Cook That? נכון. עם מוחית של אוכל שהסבירה על כל הדברים שבלוסם עשה בסרטון הזה. ניתן לכם דוגמה. אלה גבינות שלנו מהבית, מהמקרר. יש לנו פה סגנון איטלקי מוצרלה, יש לנו אמריקאי שרון מאוד אוהב, וגבינה צהובה רגילה. אז הבחינה היא, האם זה גבינה מזויף? אמיתי. או לא? אז מה שהם אומרים, שאם זה נשרף, זה מזויף, ואם זה אמיתי, זה נמס. הנה. Okay. אני קצת מרחיקה את זה מהאש. אוקיי. שלי... נשרף. נשרף פה. וואי, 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 אתם רואים את זה? וואו. מה זה אומר? אני אוכל גבינה? שחורה ומזויפת. מזויף? יו, אני מתחיל לדאוג על הבריאות. וואי, זה טיפה נמס אבל. טיפה נמס. אבל זה יותר נשרף מנמס, יוש. זה מזויף! הגבינה הבאה שלנו. מה זה? גבינה צהובה רגילה. זה קצת שומני, זה מחליק. זה קצת שומני. יותר שומני מהשני, מהראשון דווקא. זה גם נשרף אבל. Yeah, זה גם אבל נשרף. הוא נמס יותר מהר. זה שימי לב ש... וואו, וואו. וואו, וואו, וואו. כן, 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 נמס הרבה יותר מהר. מעניין למה זה קורה. בלוסם אומר שגבינה שנמסה היא גבינה אמיתית. וגבינה שלא נמסה זה גבינה לא אמיתית. שחור כזה, וגם נשרף. אתם יודעים, גבינה לא אמורה להישרף. אף אחד בחיים שעשה טוסט לא יודע את זה. נכון, זה לא אפשרי. יש לנו עוד אחד. זה מוצרלה, זה סגנון איטלקי. זה טעים. שלי נשרף, עירה. שלך נשרף? בקושי נמס, יואו, נשרף. נשרף אש? כן, צ'רקול. הנה, אבל קצת נמס. בחם. תראה איך הוא נמס. שלי לוקח את הזמן. הוא קצת מתבעבע אפילו, אולי קצת תזיז כזה. זה ניסיונות. זה אומר, אם אני שם את זה, אם אני שם אש קרוב מדי למשהו, את אומרת לי שזה יסרף? אנחנו שנינו, אנחנו לא מדענים, אנחנו לא מומחים באוכל. לא. אבל הכנתם פעם טוסט עם גבינה? מישהו פעם הכין גריל צ'יז סנדוויץ'? עם כמה סוגים של גבינה? חוץ מגבינה צהובה? אולי ניסיתם מוצרלה? אולי גבינה אחרת? אבל אולי מכינו את זה עם גבינה מזויפת. מה שהיא אומרת מערוץ How to Cook that שהגבינה שנמסה זה פשוט, יש לזה אחוז יותר שומן. וגבינה שנשרפת, יש לה קצת פחות אחוז שומן. זה הכל, זה לא אומר שזה אוכל מזויף. אז הם פשוט משקרים. משקרים. קוראים לזה fear mongering. מנסים להלחיץ ולהפחיד אנשים. בוא נמשיך להבא. הבא. הניסוי הבא. גלידה. אז מה שהם עשו ומה שהם אמרו, הבלוסם, גלידה מזויפת, אם שמים לימון עליה והיא מתחילה לעשות קצף, זה אומר שיש לה כימיקלים מסוימים מאבקת כביסה כן, או משהו כזה. כן, משהו לעשות את זה יותר לבן. משהו לעשות את זה יותר מבריק וכאלה דברים. אם זה באמת היה ככה, נראה לי כולם היו מקיים גלידה. No way, זה לא יוצא לשוק. אין סיכוי. נראה לי החלק הכי עצוב של הסרטון שאנחנו עושים עכשיו, כי זה גלידה טעימה. זה גלידת וניל הכי פשוטה, מיין, הכי פושטית של חברת מייג'י. לא, זה טעים אבל. מוכרים את זה בכל מקום ביפן. זה כאילו הכי פשוט שיש. ואנחנו הולכים לשים על זה לימון. ובוא נראה אם זה עושה קצב או לא. תרשי לי לעשות בור בשביל הלימון. אני עוזר לסרטון. אולי בוא נדלג על ה... בשביל המדע, מותק. בשביל המדע. אה, להוכיח. זה נראה כאילו, בסרטון זה נראה כאילו הרבבו בייקינג סודה ולימון ו... זה עושה דבר כזה, אבל פה זה פשוט בריכת לימון עם
גלידה שנרסה. תנסה לטעום את זה. No. ניסיונות, בשביל המדע. הגלידה הזאת אמיתית. עכשיו זה דווקא נראה לי יהיה בטעם לימון וווניל. לא אהבתי. היה לזה טעם כזה טוב. עכשיו זה לא. קצת הרבבתי את זה, זה פשוט ונילה לימון. קפה, יש לנו שתי סוגים של קפה. אחד שפשוט קנינו באקראי של חברה יפנית, ואחד סטארבקס, תראה להם סטארבקס. איזה תלמיד הביאה לנו בתור מתנות. בלסם אומר שאם הקפה שוקע, זה אומר שזה טוב, ואמיתי ולא מזויף. אם הוא צף, אומרים שזה זבל. אז מה שהיא אומרת, how to cook that, שזה תלוי במים, כמובן, אם זה חמים או לא, וגם איך תחנו את הקפה, אם תחנו את זה ממש כאילו הדווקא, או תחנו את זה קצת גרגירי, זה באמת תלוי אם זה יצוף או לא. סטארבקס נחשב איכותי, תגיבו לי למטה, אני לא מבינה בקפה. אוקיי, סטארבקס ראשון. סטארבקס. האם אתה צף? לא צף. הוא לא סתם צף. אוקיי, הוא תחון אבקה, אבל הוא קצת גרגירי כזה. זה נראה כאילו זה לא 100% קפה. נגיד, יש איזה עוד דברים, עוד טעמים, בשביל הטעם שלהם. אולי, לא יודעת. זה נראה כאילו מורבב בעוד כל מיני דברים. טיפה, כן, מתחילה. זה שקוע, כן, טיפה שוקע כזה חמוד. זה לגמרי צף. זה צף צף. תראה כמה שמת, יו. זה בשביל המדע. בשביל המדע. תסתכלי, הסגנון גרגרים, זה ממש דומה. זה... זה לא תחון עד הסוף. אבל, יא, זה צף. הכנתי פעם קפה שחור מדי פעם, וברגע שאתה מכניס את המים חמים והכפית הקפה הטורקי, זה שחור פחם. בלסם אמר שאם אתה שופך מלח לתוך כוס עם מים, ואתה רואה ענן, זה אומר ששמו בזה צ'וק. קאמון. מלח. יש סוגי מלח שכבר מרוסק, שאתה פשוט עושה ככה. נכון. ויש סוגי מלח שלא מרוסק, שאתה חייל לסובב ולרסק אותו. זה לא 100% מלח, זה נגיד מלח 99% ושמים עוד איזה משהו, אחוז אחד בפנים, שיגרום לו לצאת, כי זה יתקע, לא? נכון, זה הפקה, בגלל זה שמים אורז במלח, במסעדות לפעמים, תשימו לב. שיהיה יותר קל לצאת. זה נראה לי 100%. לא, אני רואה שוני. אני רואה שוני. אז בואו נבדוק עם המלח הזה. שלי בכלל, תראה זה שקוף. כן, הנה, יש ענן. יש. תראה זה הבדל, שקוף וקצת מעונן. זה לגמרי בסדר לאכילה. How to cook that מסבירה עם פרטים, עם מילים, מדעני. מה יש בפנים? זה 100% אכיל. אין בזה צ'וק, אין סיכוי. למה לשקר ככה? מסוכן לאנשים שיכנסו לפרנויות והזיות ויתחילו לא להשתגע ולהציף את הרשת. וזה כן עבד, כי הרבה יוטוברים גדולים, ענקים עם מיליונים, עשו את המדע ואומרים, כן, גבינה מזויף, אני אוכל גבינה מזויפת. בלינים שלי מזויפים והכל מזויף, אני הופך לאוכל אורגני. אני הופכת ל-nature food, שזה לא אומר שזה הכי טוב בעולם. גם היא מסבירה על זה. זה ממש מעניין איך שהיא מסבירה את זה. זה כאילו עובדות. היא לא מראה לכם קטעים וסרטונים קצרים, ואתם אומרים, רק בגלל שזה טבעי, זה לא אומר שזה טוב לנו. יורניום. אז איך בוחנים את זה? זה turmeric. אז בלוסם עשו ניסיון שהם שמים את זה לכפית, מדליקים אש למטה, ואם זה נדלק, זאת אומרת שזה אמיתי, אבל זה לא עבד להם כי היא הסבירה שהאש בא מהצד. כן, פתאום. זה ממש כאילו. פתאום מהצד השני של המצלמה יצא פלאש של אש כזה. כן. שקרני ורמאים, בלוסם. How to cook that היא גם עוזרת בבישולים והיא גם חושפת את כל השקרים האלה של כל מיני הסרטונים האלה שהבישולים הקטנים, המהירים. בוא נעשה הר של טומריק. גו! דאבל פייר. לא, כואב. אוף, תסתכלי. זה נשרף. כן. זה נדלק. זה חם. דם, זה הופך למשהו פחם. אבל זה לא נדלק באש. זה נשרף, אבל... אין קצת. דווקא יש טיפה. טיפה, זה ממש הופך לפחמי, זה עדיין נשרף. בלוסם אומרים שהטומריק הזה הוא טוב וטהור אם זה נשרף. הוא כן נשרף, יש לנו טומריק טוב. כן, אבל זה עדיין לא הגיוני. לא. הדבר הכי נוראי לדעתי שהם עשו זה להפחית האנשים עם אוכל של תינוקות. אומרים שכאילו תשים את זה בסקית זיפר, ת,
תיקחו מגנט ותחפשו את הברזל או את המגנט שיש שם. בלוסם אומר שיש חברות ששמים חומרים מגנטיים בתוך אוכל תינוקות. אמרה מאוד מאוד מסוכנת להגיד. בואו נבחן את זה. הערוץ בלוסם לקח מגנט חזק מאוד, כזה, מעביר את זה מעל האוכל. אוכל של תינוקות. והצליחו לראות פתאום דברים שחורים, מתחילים לזוז ולהצטבר. ואמרו, Oh my God, יש חומרים מגנטיים בתוך אוכל של תינוקות, והתינוקות אוכלות את זה. ככה הם עשו את זה. פשוט הכניסו כמה ברזלים בפנים, לקחו מגנט, נתראה איך הם יוצאים, נתראה איך הם מפחדים את כל ההורים. איזה פחד. לראות דבר כזה בסרטון זה מפחיד. המטרה שלנו, זה לא היה. חשיפה לאנשים האלה. רצינו, אשכרה רצינו לנסות, זה נשמע כזה כיף. כן, לעשות ניסיונות. ניסיונות. במקרה ראינו את הסרטון של How to Cook That, ואיך שהיא חושפת אותם עם עובדות. מקווים שנהנתם מהסרטון, ניסיונות שלנו. זה לא היה אמור להיות חשיפה. לכו תצפו בסרטון של How to Cook That, ואל תאמינו לכל דבר שאתם רואים ברשת. קישורים למטה. זהו, ביי.